הכל חברים, כאן אני ואימא שלי, ואנחנו הולכים בדרך למכולת שליד הבית שלי, הבית שלי יותר שם. אז רציתי להראות לכם משהו במכולת, אבל מה הבעיה? שיש לי משהו בציפורת, זה מאוד לא נעים. רציתי להגיד לכם שלא משנה, גם אם כואב, בואו נעשה סרטון. זה בגללכם, זה בזכותכם. יש לי ערוץ יוטיוב, ובזכות אח שלי שהוא פתח לי את הערוץ הזה. אז בלי ביטורים, בואו נתחיל. הבאתי איתי 10 שייח. אז שנייה, אמא, אפשר ארטיק? כן, שנייה. תודה רבה. בוא נלך לקנות לנו ארטיק. רק אומרת במכולת הזאת כל ארטיק קרח. יואו, אמא, הגיע פה 1,000,000 ארטיקי קרח. אתמול הייתי פה, לא היה הרבה. כל ארטיק אחד קרח עולה 10.5 שקל. וגם סקלו 8 ב10 ש"ח. שלום. מה אתה רוצה? טוב. יש פה ילדים, בלה בלה בלה. אני אקח עוד מעט בגלל שכמו שאומרים, צריכים לקחת ואז לשלם. כאילו שאתה בדרך לשלם אפשר לעשות את זה. מה זה? אוקיי. אמא. כן. אני הלכתי לשם לראות מה יש לי לקנות. אוקיי, אז בוא נלך לקנות לנו דברים. וכמו שאמרתי, יש לי 10 שקל ממש. פה הרבה שוקולדים, אבל זה לא טעים חולקה. שוקולד. ובום, יש פה את המנה הכי טעימה, אבל כמה עולה? 3.19. אבל מה הבעיה? אמא שלי אתמול קנתה פה את זה ואת זה, כאילו 3.19. אבל מנות חמות, 3.19 לא קנתה. וואו, אתם רוצים לראות את הבעיה שיש לי בציפורן? כי אני כאילו רוצה. הנה, אם אתם יכולים לראות טוב. אתם רואים? כן, זה סתם. אוקיי. אם אתם רואים קצת הציין שלי, ברר פטפים. אז אמא, אם אני מחפשת ביצים הם כאילו שם, ממש פה מול. אני יודעת שהם שם. ממש פה, אם אתם רואים, הנה הביצים. אבל אמא, אין פה ביצים. לארג'. הנה, יש פה. טוב, אם אתם רוצים כל כך חלק 2, אז תעקבו לחלק 2. זה ממש עוד כמה שניות, דקה 2 לחלק 2. דקה או 2.